טי טיים, הפודקאסט של טולמנס, מדברים על עיצוב. מגיש איתי קץ. שלום, אני איתי קץ ואתם על טי טיים, הפודקאסט של טולמנס, שבו אנחנו פוגשים אדריכלים, מעצבים ויוצרים לשיחה מרתקת על עיצוב, אדריכלות, סגנון חיים ותרבות ישראלית. הקיץ מגיע ושוב אנחנו מגלים בתדהמה, ממש כפי שגילינו באותו זמן לפני שנה, ולפני שנתיים, ולפני 10, שאין צל. ולמה אין צל? כי שוב קרתו הרבה מדי עצים בעיר, למרות שהבטיחו ההפך. מי שמכירה את זה מקרוב ממש טוב, זאת אדריכלית הנוף יעל מוריה, שאחראית על פרויקטים בולטים שכולנו מכירים ברחבי הארץ, וגם על פרויקט מסקרן שנדבר עליו תכף, שרץ במוזיאון תל אביב. אבל אני רוצה שנתחיל דווקא מהנושא של העצים, שהוא מאוד מאוד בילט-אין בנושא של אדריכלות נוף. אז קודם כל, אהלן יעל. היי. כיף שבאת. תודה, כיף שהזמנתם אותי. אז עצים וצל, זה לא קשור לאדריכלות נוף. זה קשור לאפשרות שלנו לחיות טוב יותר בתוך הסביבות שלנו, בתוך החיים שלנו. זה נורא מעניין באמת, שזה כאילו נראה, מי שעסוק בזה צריך להיות אדריכל הנוף. אני חושבת שאנחנו שליחים מאוד מאוד חשובים כדי שהדבר הזה יקרה, אבל אם אין הבנה מאוד מאוד בסיסית, מהותית, רחבה, שזה חשוב לאיכות חיים שלנו, ליכולת שלנו עוד רגע, נגיד, עם השתנות מזג, עם השתנות האקלים, בכלל לחיות טוב, אז אנחנו נשארים מאוד חסרים. אדריכלות הנוף, שנשאל לגבי המקצוע הזה בכלל, אם הוא יוצר גן העדן, או שהוא המושיע מהגיהנום. הוא לא יוכל לא ליצור את גן העדן, ולא להושיע מהגיהנום, כאשר אין תמיכה מאוד מאוד רחבה לכל הנושא הזה. כי יש משהו בנושא של העצים, שמדברים בהרבה מקומות בעולם על באמת שתילה מסיבית של עצים. אני זוכר שלפני כמה שנים הייתי במילאנו, וראש העיר בדיוק הכריז על נטייה של 3 מיליון עצים בבת אחת. יש את מיליארד העצים, לא זוכר, באפריקה, או כל מיני דברים כאלה. ואצלנו מדברים גבוהה גבוהה, אבל קורטים. אז כאילו, איך זה כן הולך? יש לך איזה הסבר לזה? למה זה קורה בעצם? כן. כמי שגם מתכננת באמת פרויקטים כל כך משמעותיים. ומי שנאבקת על נטעת עצים בסופו של עניין. כן. ככה אנקדוטה, כשהייתי עוד אדריכלית צעירה, ועבדנו עם המשרדים הגדולים של תנועה, תחבורה וכולי, אני לא אנקוב בשמו, אבל היה פעם מישהו שכל כך כבר הדיון איתי על התוספת עצים ברחובות, הייתה לו כבר כל כך, הייתה לו לזרה כבר, שהוא אמר לי, את לא יכולה לחשוב על עצים מפלסטיק? אז אני חושבת על עצים מפלסטיק, אבל נדבר על זה בהמשך. כן. אני חושבת שקורה פה כמה וכמה דברים. אחד, העץ הוא לא ממש בתרבות היומיומית שלנו פה בארץ. זה... מה יכול להיות, אפשר להגיד דבר כזה? מה, זה לא משהו אוניברסלי? עץ? זה לגמרי אוניברסלי, אבל אנחנו... אתה יודע, יש את הדבר הזה, נגיד, שמדברים על תכנון קיבוצים, או בתכנון... או בתחילת תל אביב, שבאו אותם אדריכלים מאירופה, ורצו להעתיק את אירופה לכאן, ושבעצם היה כזה קושי מאוד מאוד גדול, לא היה בנמצא הרבה מאוד מאיפה לקחת, היו פה את הפרדסים של האוכלוסייה הערבית, של המשפחות הגדולות וכולי, אבל אני לא זוכרת מי זה היה, הנציב שבא לבקר פה, אני לא זוכרת בדיוק את הסיפור במדויק, ומהר שתלו עצים, והם עפו ברוח שהייתה בלילה, או עוד פעם, הסיפור הזה יש לו כמה ורסיות, ולמחרת בבוקר, הכל היה ככה, הם היו שכובים על הרצפה, וזה היה איזה מין מטאפורה לעם שלא יודע להכות שורשים, בעצם העץ היה מטאפורה לצורך שלנו להכות שורשים. אני חושבת אז אולי זה קצת אולי פרובוקטיבי להגיד, אבל
העץ הוא לא הדבר שאנחנו לא באים פה ליער. אין לנו פה משקעים טבעיים שבאמת נותנים לנו כזה את האינסוף ירוק הזה מול העיניים. אנחנו צריכים לאבד את זה. צריכים להתאמץ כדי שזה יקרה. ולכן העץ הוא עוד אלמנט בתוך מה שנקרא, אתה יודע, אדריכלות נוף, הרבה מאוד שנים, לא היית רואה במודעות, בשלטים הגדולים של הבניות החדשות, היה כתוב שם אדריכל פיתוח, אדריכל גנים, ועוד כל מיני כאלה, שככה לא זוכרת כזה איך זה היה בדיוק נקרא, אבל רק מאוחר יותר זה באמת כתוב היה כאילו שחור על גבי לבן אדריכל נוף. ולכן העץ הוא היה אקט של פיתוח, של תוספת. הוא לא היה דבר שעכשיו אנחנו, זה המובן מאליו. ומה שקורה עם השנים, זה מה שמאוד מאוד שולט בכיפה, זה הצורך באמת לרשת בתשתיות, בתשתיות ציבוריות כמו ביוב, מים, חשמל וכו'. את זה עושים, כי כל אחד פה הוא תאגיד בפני עצמו, חברת חשמל, איגוד ערים איזשהו, כן. לא דווקא דן. והכוח שלהם, כאילו, הכוח ההנדסי, או סלש הכוח המדעי, כשאנחנו מכירים את זה בתוך התרבות, בין רוח בין תרבות למדע, הוא תמיד היה באיזשהו אופן יותר חזק, זאת אומרת, הרבה יותר חשוב הצינור מים, ובהחלט מאוד מאוד חשוב, והחוטי חשמל, מאוד חשוב גם כן. רק זה לא היה לדיאלוג בכלל, מסתכלים על זה וחושבים על הסך הכל הכולל, מסתכלים על הגדול, על העיר, ונותנים מקום לכל אחד מהדברים האלה. ואז אם חשמל, בזק, מים וכו', רוצים להיות במדרכות, כי יותר נוח להם אחר כך להרים מרצפות כשהם צריכים לתקן. באותה מידה הם יכלו להיות גם בכבישים, קצת יותר זה, צריך לעצור את התנועה, אבל אנחנו רואים נכון להיום שפה אנחנו עוצרים תנועה בכל העיר, נכון. קשה, אבל אנחנו חיים, ואנחנו לא מדברים בתיקונים גם על כזאת מסה של וכו', ואז היה אפשר לשים עצים, אבל העצים, עם השנים, הפכו שם נרדף למפגע בתשתיות הציבוריות. זה כן, הפך להיות האויב. כן, זה נטל. זה מרים מרצפות, זה פוגע בצינורות מים, זה הורס חשמל, ואז אם ככה, אורסים. עכשיו, לא לדבר על כל הנושא של תחזוקה. הפיקוסים, אנחנו כבר כולנו מכירים את הסיפור מכל הכיוונים האפשריים, אבל בעיקרון גם לא אוהבים שלכת, גם לא אוהבים את הפרחים המקסימים האלה של הסיגלון, שהם על הרצפה, או של הצאלון, שהם האדומים של הצאלון שהם על הרצפה, והם עושים מין שטיח מריב. דורכים עליהם, זה מתלכלך קצת, גם זה לכלוך, קשה לקרוא לזה ממש לכלוך, אבל גם אם נורא לא אוהבים את זה, אז הולכים ושוטפים את זה, כשנגמרת התקופה הזאת, כי כל זמן שזה שם, זה כל כך יפה, זה כל כך מרכך, או מייצר איזו רכות של העיר, וגם התחושה הזאת, שאנחנו חלק מתוך כן, שזה מעגל החיים. מעגל החיים ועונות השנה. לגמרי. כן. אז קצת תשתיות, נושא של תחזוקה, נושא אחר כך של תחזוקה של העצים עצמם, שבאופן כללי, גם את זה אין פה ממש תרבות לתחזק את העצים. כאילו שאיך לגזום אותם נכון ולא להרוג אותם. וזה רק בשנים האחרונות, שגם התחילה להתפתח לתרבות של בית הגידול של העץ, שזה כבר באמת נהיה יותר טוב, כי הרבה שנים שתלו עצים בתוך גומות, שהיו ממלאים אותם, לא תמיד באדמת גננית, אלא לפעמים גם בשאריות, כי הקבלן היה ממלא את זה, בשאריות או פסולת של בניין. אז מפה לשם. אז פעם אחת קורטים, פיקוסים או כי זה מלכלך, פעם שנייה קורטים, כי צריך שטחים כדי לבנות ולעשות, פעם אחרת קורטים, כי זה מרים מרצפות, או כי זה פוגע בתשתיות,
טוב, זה די נורא באמת, כי זה גם הולך ונהיה יותר נורא באמת בקיץ, שהחום בלתי נסבל יותר ויותר, והכמיהה הזאת לעץ, סתם לשבת רגע להירגע מתחת לעץ, זה משהו שכבר נהיה משימה בלתי אפשרית כמעט, וזה בהרבה ערים בישראל, זה לא נחלת, נכון? את בטח נתקלת בזה בהרבה מקומות שאת עובד בהם. בארץ? כן. כן, בכל מקום. יש עכשיו בסך הכל איניציאטיבות מאוד יפות של חברות ממשלתיות, לעשות תוכניות אב לנושא של עצים. לפני הרבה מאוד שנים הצענו לבאר שבע לעשות עיר יער, יחד עם אדריכל שמאי אסיף. היום אנחנו שם עובדים בבאר שבע שוב על הנושא הזה של ייעור, וזה קשה, כי אחד הדברים גם קודם כל זה מאוד מעניין, אבל זה מאוד הולך בקושי. זה לא דבר מובן מאליו, ברור, זה עבודה עכשיו פרויקט של כולנו, כולנו עכשיו מתאגדים סביב הדבר הזה ורצים איתו קדימה. זה לא ממש בצורה כזאת, זאת אומרת, גם זה מאוד מעניין. פעם אחת זה לדבר על העצים, ופעם זה לדבר את העצים, זאת אומרת שבאמת בסוף יהיה לנו עץ ברחוב. אבל זה שני דיבורים שונים, ולכן בסוף אין לנו את אותה חתרנות קדימה, או ריצה קדימה, שעושה בסופו של דבר את הפעולה. וצריך להזכיר שבסוף גם, אחרי שאנחנו מאוד תושבים, אזרחים, מאוד רוצים את העצים האלה, ונמקים בקיץ, אז אנחנו מכירים הרבה מאוד תלונות ב-106, בהרבה מאוד ערים, זה לא רק במקום... שהוא מה, הוא מלכלך לי, או... שמבקש לעקור את העץ, כי זה מלכלך לו את הבית שלו, מלכלך את החצר. וזה אותם אנשים שיש להם חצר נהדרת כזאת או אחרת, שהם צריכים אולי לטפל בה, זה אותם אנשים אחר כך, שהם גם הולכים ברחוב. אז, אבל בסופו של דבר, משהו בתוך המרחב הציבורי, זה גם קשור ליחס שלנו אולי למרחב הציבורי. אנחנו איכשהו מעדיפים את המרחב הפרטי שלנו. כשאני חושבת שהבית האמיתי שלנו זה המרחב הציבורי. אני תופסת אותו. אם אני מסתכל נגיד על כיכר דיזינגוף, שאפשר לדבר עליה בהרחבה גם, אבל נגיד העניין של העצים, איך מחליטים נגיד איזה עצים? שמה בכלל, זה הרי את הכיכר מוגבעת 40 שנה, ואז היה את כל הוויכוח הגדול, להוריד, לא להוריד, הוחלט להוריד, ולעשות אותה כפי שהיא היום, שאני חושב שיש על זה כבר די קונסנזוס שזה מצליח, ואת גורם מאוד מרכזי בסיפור הזה, את והמשרד שלך, אז בואי נדבר כללית על הכיכר ואיך בכלל ניגשתם לזה, אבל גם ספציפית על העצים שבחרתם, כן, זוכר שהעצים האלה פתאום הופיעו יום אחד, והם עוד היו טיפה קטנים ומסכנים, היום הם כבר נראים הרבה יותר טוב אחרי זה 6-7 שנים. ממש מסכנים הם לא היו, כי הבאנו אותם די גדולים. לא, זוכר שהיה להם איזה מין תמיכה כזאת, שבכלל החזיקו מעמד. נכון, זה בגלל העטות שצריך, בשביל לקבל את הצורה הזאת שלו. קודם כל, כיכר דיזינגוף לא קשור אלינו, למשרד, לא קשור אליי, הוא סיפור מאוד מעניין של טרנספורמציה ושל טרנדים שהעיר עוברת. כן. ג'ניה אברבוך בשנות ה-20 של המאה הקודמת, עשתה עבודה מדהימה, אישה, אדריכלית, תחרות, היא זוכה בפרס שני, אף פעם לא ניתן לאף אחד פרס ראשון, אבל הפרס השני, אז היא בנתה את זה, תמיד אני שאלתי את עצמי, מה בדיוק הסיפור, למה היא צריכה לקבל פרס שני, זאת אומרת, אם היא זאתי שהולכת לבצע את זה, אבל זה כנראה לשיחה לגמרי אחרת, בוודאי של מעמד האישה האדריכלית באותה תקופה, ואז באמת הרכב וכל העניין המוטורי בתוך העיר, והזרימה של הרכב בתוך העיר, ובכלל של תנועה בתוך העיר, משנה מקבלת את המשנה תוקף, ובשנות באמת ה-70 וזה, מחליטים להעלות את הכיכר, אבל לא רק את הכיכר הזאת, גם כיכר, מבחינה מסוימת, גם כיכר אתרים, גם כיכר השעות היפות, ליד בית הטקסיל, זה הכל מאותו שיטה שאנחנו נרים, הולכי הרגל ילכו להם כמו על במה מוגבעת, ישקיפו על הכל מלמעלה, ולמטה הרכב יוכל טק, טק, טק לזוז, בעצם פגמו בהרבה מאוד צירים, הפכו הרבה רחובות
לטיול, לשוטטות, לקניות וכו', לצירים תנועתיים. וכך גם היה עם כיכר דיזינגוף, הרימו, ואז באמת הרכב היה יכול לבוא. עובר עוד כמה שנים, יחסית הרבה שנים, אבל בחיינו זה לא כל כך, עוברים דברים יותר קשים. כן, זה בערך 40 שנה, הפעם עשיתי את החישוב. ואז זה כבר הסיפור של הווקביליטי בתוך העיר, העניין של האופניים, היה מאוד קשה ללכת ברגל ולעלות את השיפועים האלה. אגב, אני תמיד אומרת, לתקופתו, ולמה שהוא התבקש לעשות, צבי ליסר שתכנן, אדריכל צבי ליסר, זה עשה עבודה מצוינת, פרטים מצוינים, גמור מצוין, כאילו, אבל לא היה לזה שום קשר לעיר, כאילו, מה שקרה לכיכר דיזינגוף, שהיא בעצם נעלמה, היא כאילו לא הייתה, ביחסים האלה שבין ההתרוממות לגובה הבניינים, החלל שנוצר, מה שקרה לכל קומות הקרקע, זה היה ממש, זה ממש הרס את יחידת, את המרחב הזה, המרחב העירוני. וכשמשתנה באמת הגישה וכולי, והעיר, אני חושבת באומץ, באמת באומץ רב, אומרת, רגע, בנינו את זה נכון, לפני 40 שנה, עם כל כך הרבה בטון וכל כך הרבה זה, יודעת לקחת את עצמה ולהגיד, אוקיי, לא מתאים יותר, ועכשיו הורסים. הייתה עבודה מקדימה שגם נעשתה אז בזמנו עם שמע יסיף של ההיתכנות בכלל של להוריד את הכיכר, ואז ניגשנו בעצם אחרי עוד כמה שנים באמת להורדת הכיכר. וזה היה אקט מעניין, זה היה גם אקט של פרידה, נשמע הייתה עבודת אומנות, בתוך הפירוק עצמו היה מרשים, באמצע העיר לראות פירוק בקנה מידה כזה. עכשיו קצת התרגלנו עם כל העבודות החפירות וזה, אבל אני שומר בבית, חתיכה. זהו. מאותו יום. זהו, אז זו הייתה עבודה אומנותית שבעצם אלונה רודד וגם עם בית ליבלינג, וילה כהן שניידרמן ולא מוריה, בעצם עשו את העבודה הזאת, ואני לא יודעת אם אתה זוכר איזה תורים היו שם כדי בעצם לקבל את אותה חתיכה. זה היה נורא מרתק, זאת היה ממש טקס פרידה, והיה בזה באמת משהו שאומר, רגע, לא עכשיו בונים, הורסים, בונים, אלא יש התייחסות, לכן גם תמיד נורא חשוב לי להגיד, שזאת הייתה עבודה של ליסר מצוינת, זה לא עכשיו באנו, עשינו חדש, זה עכשיו, החדש הוא היותר טוב. כן. בכל אופן, הסתכלנו על הכיכר הזאת מחדש, ולא ממש מחדש. מהבחינה הזאת, אני לא כל כך אוהבת את המושג עטרה ליושנה, אבל... כי אתם לא החזרתם את זה בדיוק להיות מה שזה היה קודם. לא, אבל את הרוח שלה מאוד, כן. אנחנו שמרנו שם מאוד מאוד את רוח הכיכר, אם מותר לדבר במושגים כאלה, כי לפעמים רוח של מקום יכולה להיות גם בעייתית, אבל הכיכר הזאת, בעצם היא נורא נורא פשוטה, היא ברדיוס של, היא בקוטר של 100 מטר, עם גובה של 3 ו4 קומות מסביב, פרופורציות באמת נפלאות. יצא לי כמה פעמים בהתלהבות לסרטט את הגליל הזה, בכל מיני אקסונומטריות. זה באמת מקום מעצם הפרופורציות שלו. גם אם לא יקרה שם שום דבר, ואני לא הייתי עושה שם, לא יודעת, וגם לא עשיתי הרבה לפי דעתי, אלא נתתי לדבר הזה להיות, כמו שהוא. ויש בזה משהו באמת נורא נורא חזק, ואני חושבת שאנשים, זה היה בית, זה היה סלון עירוני, גם בתקופתה של ז'ניה אברבוך, היא גם ככה ראתה את זה, זה אפילו לא איזה כיכר עירונית גדולה, זאת כיכר ביתית, זאת כיכר שאנשים, השכנים צריכים להרגיש בו בבית, היא לא כיכר מונומנטלית, הרבה כזה פעמים במין צחוק כזה, הייתי אומר, אם נגיש את זה עכשיו לתחרות, על אדריכלות מצטיינת, אין שום סיבה שיתנו לנו על זה פרס. בסוף זכינו לפרס דיזינגוף, פרס קרוון, כי זה היה פשוט תל אביב וכולי, אבל זה באמת מאוד מינורי, זה פעולה מז'ורית, שבסוף מתקבל משהו מאוד מאוד מינורי. זה בעצם, בעיקר הפעולה הייתה הסרת הכיכר הקודמת, שינוי באטיטוד של כל המקום הזה, ולתת למקום הזה לצאת החוצה. מה שהרבה פעמים אני אומרת שבתחום, אני מרגישה שאני לא יוצרת חללים, יש מאין, אלא אני בדרך כלל עושה עריכת מרחב, אני עורכת מרחב יותר מאשר יוצרת, ואני מאוד
מאוד מחויבת לנקודת מבט הזאת. כן. זה שבסוף הכיכר היא לא כיכר של 360 מעלות תנועה, אלא שהיא נעצרת באיזשהו מקום. זה היה תכנון במקור, או שיש משהו שהשתנה? כן, זוכר שזה היה, זה לא רק היה דמיון, אלא ככה כולנו חשבנו, וראינו לדעתי גם בהדמיות, שהכיכר הזאת תהיה הכיכר, כמו שראינו בצילומים הישנים של כיכר דיזינגוף מימי טרפפו, שבעצם המכוניות נוסעות להם במעגל, אבל כאילו משהו שם טיפה קרה אחרת. נכון. אני חושבת שזה, אני מצטערת על כך, אני חושבת שזה היה עובד נהדר גם זה, אילוצים תנועתיים, סגירה של כיוון אחד של דיזינגוף, סגירה אחרת, כל התנועות האלה, אני באמת, אז זה קרה, אני חושבת שזה מבחינה מסוימת חבל. אבל, אתה יודע, זה הכל ישנו שם. כן. הכל, זה מה שכל כך מדהים. זה סכמה מאוד מאוד ברורה, ומאוד מאוד גמישה, של רדיאלים, עיגולים, יותר, זה כמו עדבות כאלה, מהמרכז עד הזה. אז עכשיו שאת מדברת על הפרופורציות המושלמות של כיכר דיזינגוף, אני ישר חושב על כיכר המדינה. נכון שזה פרופורציות אחרות, אמנם הבניינים הם בערך באותו גובה, נכון. גם אם בסגנון אחר לגמרי, אבל בערך באותו גובה, אבל הפרופורציה היא שונה, נכון? הכיכר הרבה יותר גדולה. הרבה יותר גדולה. אז זה כאילו, בגלל זה היא אף פעם לא עבדה אותו דבר? מה את חושבת? אני חושבת שזה יותר קשור זה אף פעם לא היה כיכר ציבורית. זה, השתמשו בזה, כי זה היה left over ציבורי. לא ציבורי, זה היה שטח שהוא left over, ואז השתמשנו בו לעשות קומזיצים, עם הגנים והבתי ספר, וכל מיני דברים אחרים שקרו שם. אבל התוכניות להקים שם מבנים, זה משחר ההיסטוריה. זה לא, אז אתה יודע, זה מסוג הדברים האלה כמו כמו שיש, אני קורא לזה רוחות רפאים באדריכלות, כאילו, אתה כבר לא, אתה לא הופך את זה עכשיו לגן, היה ניסיון כזה, גם עשו מזה דשאים, עצים די גדולים צמחו שם בבואות השנים, זה גם היה מקום, בתור גן כזה, עגול כזה, זה היה ממש מקום נעים, מצא שהרבה פעמים עשיתי שם את האימוני בוקר או משהו שזה, זה היה ממש אפשרי. אבל לא, זה לא התכוון אף פעם להיות מרחב ציבורי, זה התכוון להיות בנייה מאוד אינטנסיבית, מונומנטלית, לנדמרק כזאת או אחרת, היו אינסוף תוכניות לזה. ויש עוד כיכר, הזכרת אותה קודם, את כיכר אתרים, אפרופו השיקוע וכן הלאה, שגם שם היית מעורבת, היית מעורבת בעצם בת עם רעיון, עם פתרון, למקום הזה שהוא באמת מקום מאוד בעייתי, מעצם המפלסיות הזאת וההזנחה של עשרות שנים שהעירייה הזניחה שם וכן הלאה, הכל כבר נאמר מיליון פעם, אבל אני זוכר, הייתי אפילו בסיור שלך בבתים מבפנים, פעם, שבו הראית את התוכנית, שלא קרה משהו אחר, אבל מה בעצם ניסית לעשות שם? איך ניסית לאחות את זה? זו שאלה נורא מדויקת. מה שניסיתי לעשות, זה לקשור מחדש. זה היה מנותק. זה גם גבוה מהשדרה, זה גם גבוה מרחוב הירקון, זה גם מנתק את רחוב הירקון, נקרא לו הדרומי, הצפוני, עם הקצה שלו. אין חיבור מאוד מאוד מסובך, בעצם רק עם מדרגות, לכיוון שפת הים. בסוף זה יוצא כמו מין אי צף כזה במרחב, לא קשור לשום דבר מבחינה עירונית. זה ממש היה כמו סוג של, פתאום, כאילו כמו איזה סלע גדול, כדי לא לקחת דימויים קצת יותר קשים, שתקוע באמצע משהו, הייתה הידרדרות, ההר התמוטט, נתקע לנו עכשיו איזה משהו, ואנחנו לא יכולים לזוז ימינה ושמאלה, אז זה חסימה. אז בעצם הפעולות הן היו פעולות עדינות, זה היה פעולה של לקשור את שדרות נורדום מחדש למעלה, אבל על ידי זה שנכנסת הרמפה פנימה אל תוך המשטח הגדול, שדרות בן גוריון, סליחה, ואז בעצם לקחת את שדרות, מחדש את רחוב הירקון, ולחבר אותו לתנועה, בצורה נורא פשוטה, ועוד לחבר מעלית, אבל מעלית מין פתוחה כזאת, היא כולל לאופניים ולזה, לא רק מעלית זה לכיוון הים, לכיוון שם בריכת גורדון וכו'. ואז כבר זה כמו אקופנטורה, זה לא היה,
זה לא היה כזה עכשיו, בואו נהרוס את הכל, אי אפשר היה להרוס את הכל, ואין אולי סיבה היה להרוס את הכל. אבל כמו במין נגיעות כאלה של רפואה אלטרנטיבית, רק ללחוץ במקום הנכון, לעשות את הפעולה הזאת. עוד פעם, זה קשור לתפיסה הזאת של עריכה. אנחנו לא ממציאים כל הזמן את עצמנו, ממציאים מחדש לדעת את עצמנו כל הזמן. אלא זה... למה זה לא קרה? אני משערת הפוטנציאל הכלכלי של המקום הזה הוא כל כך גבוה, והיה יותר מעניין להוציא אותו מהכוח אל הפועל, מאשר להמשיך לשיר את הקיים. סך הכל, זה היה רעיון מאוד מאוד טוב, איך לחבר מחדש את המרחב הזה אל העיר, ובעצם את העיר אל הים, דרך כיכר אתרים. כן. אבל עדיין היו שם בעיות של מסחר, שלא התאים למסחר. כן. וזה קצת חבל, אני חושב שהתוכנית שלך לא קרתה, כי את יודעת מה, אפילו אם היא לא הייתה קורית, אפילו אם היא לא הייתה פתרון נצח לעם הנצח, אז היא הייתה יכולה להחזיק הרבה שנים, והנה אנחנו רואים ששום דבר לא קורה בעצם, ושהתוכנית הגדולה הזאת נתקעת, והיא כנראה תהיה תקועה להרבה שנים, אז בינתיים כולם סובלים מזה בעצם, והבעיות נשארו. נכון, האמת היא שזה גם לא, אני לא כל כך באמת הבנתי את זה, אבל הייתה גם התנגדות, אם אני זוכרת נכון, העירייה היא רק חלק מהבעלים על השטח, והייתה התנגדות של הבעלים האחרים. של הבעלים. זה נורא מעניין, הייתה התנגדות מאוד מאוד קשה. אני לפעמים, אני באמת לא מבינה את זה הרבה פעמים, כאילו הראייה שלנו היא נורא קצרה ומצומצמת, שזה נראה למשל לבעלי עסקים, זה קורה לנו עכשיו בטבריה, שזה נראה שאם אנחנו עכשיו מוסיפים עצים, זה יסתיר לאלה שיושבים במסעדות את הכנרת. זה שאני יושבת והעץ הוא מעליי, כאילו הם לא מבינים שפתאום הדבר הזה, שיהיה איפה לשבת, ושיהיה צל, ושאפשר יהיה לשבת עם כיסאות אל מול הים, זה רק יוסיף לעסקים שלהם. אני אף פעם לא מבינה באיזה אופן כל כך מצומצם רואים את זה. כאילו, אתה רק רואה את עצמך, או הדבר הזה כמו שאומרים לנו כבני אדם, אם אתה לא תדאג שלך יהיה טוב, גם לאחרים לא יהיה טוב, ולהפך. זה מין מסע ומתן כזה תמיד בתוך העיר, ויש הרגשה שגם פה תמיד אנשים מתבצרים בתוך העמדות שלהם, בתוך מה שהם יודעים, באיך שהם רוצים, אני יודעת, הסוג הזה של איזה גרידיות על בעלות, על טריטוריה, על כאילו שלי. גם בבריכת גורדון, אפרופו כיכר אתרים, שבריכת גורדון היא ממש למרגלותיה, גם שם היה לכם לא פשוט להתניע את החידוש שלה. זה לא עבר, לא החליק טוב בגרון. זה, קודם כל, זה עוד פעם פרויקט מאוד אמיץ של העירייה. אני צריכה להגיד חולדאי פה ריץ בעיר הזאת, לא רק את הפרויקטים האלה, הרבה פרויקטים אחרים, אבל באמת פרויקטים מאוד, מאוד אמיצים, שעשו פה שינוי. למה זה אמיץ, בריכת גורדון, באיזה אופן? כי, קודם כל, זה התנהג, בריכת גורדון, הישנה נקרא לה, התנהגה כמו שטח פרטי לכל דבר, כמו מועדון ליודעי חן. לא בהכרח, זה יכול להיות לכל האוכלוסייה, אבל זה היה ליודעי חן, זה היה לגמרי סגור. לקהל, זה היה מאוד מוזנח, לא טיפלו בתוך ההזנחה הזאת, ועל מי שהיה שייך למועדון הזה, היה שייך למועדון יוקרה. ואז העירייה אומרת, באמת, כיכר אתרים, אוקיי, אנחנו מבינים מה עם כיכר אתרים. מרינה, סך הכל מרינה עובדת, ומרינה טובה, ואז יש לנו שם שטח ציבורי, שמתנהג כמו שטח פרטי. ובעצם, כשפנו אליי בזמנו, זה היה לנסות להבין מה יכול לקרות פה. זה היה שאלת התכנות רגע, למה? ואז זה היו מחשבות על מין כיכר ים גדולה כזאת, כיכר ציבורית, בכלל בלי בריכה וכו'. אפשרות אחרת הייתה לעשות מין גן כזה, קצת אותו בהמשך לגן העצמאות, לא אותו דבר ושיוריד, אבל כמו מערכת של שטחים פתוחה כזאת, שאתה מתחבר אליה. אבל בעיקר הייתה הבנה שזה צריך להיות ציבורי, המרחב הזה. ובעצם זה מה שקוראים בהגה המקצועית, כאילו ריקליימינג את השטח לטובת הציבור. חזרנו לעניין הזה של בריכה, אני חושב שזה מאוד היה נכון פרוגרמטית, וגם כי באמת, קודם כל היה כמעט מרד, זה היה ממש מאבק מאוד מאוד... של קבוצה חזקה גם בתל אביב. כן, כי גם זה היה מתרחצים שם עם אנשים, באמת, זה היה קלאב מהבחינה הזאת.
וגם צריך להבין אותם, הם באמת היו מאוד קשורים למקום, הם באמת, להרבה אנשים זה היה חלק מאוד חשוב מהבריאות הנפש ובריאות הגוף שלהם. זה עדיין יכול להיות פתוח לכולם מהבחינה הזאת. ואז באמת הרעיון היה לייצר בעצם, או לעשות בריכה, שהיא עובדת כמו סוג של תשתית של רצועת החוף. זאת אומרת, ואז יכולנו להשתמש באמת באותן מלתחות וכו' לזה, לנתק אותה מתוך עצם הבריכה, מתוך גוף המים עצמו, שגם הוא ברמה יותר גבוהה, עם הבארות היותר, הוא חצי חלק אולימפי, חלק לא, כן. יש את הבריכת ילדים, ולקחת את כל האזור המקסים שהיה בתוך הבריכה, זה היה אז דשא עם תקלים, להוציא אותו עוד פעם מחוץ לבריכה, אז קודם כל לייצר איזה מרחב, שהוא מתנהג כמו הרבה בריכות שאנחנו רואים בעולם לאורך שפת הים, ואחר כך המחשבה על איך לעשות את זה, באמת הייתה העניין הזה של הדק הזה האובלי, שהוא קצת מורם מהרצפה, בתחושה הזאת של כמעט דק, ספינה אונייה שצף על פני המים, הדק הזה הוא, הגדר היא גדר שקופה, של רשת מתוחה. היה איזה שלב שבכלל ניסיתם שלא תהיה גדר בכלל, נכון? בדיוק, נכון, רצינו שלא תהיה גדר, כי חשבתי אין מקסים מזה, שבריכה כזה עוברים, קופצים, יוצאים, הולכים. אני מבינה שבארץ אין אפשרות שמשרד הבריאות לא מאפשר את זה. גם מבחינה אולי בטיחותית, זה לא כל כך נכון לעשות את זה. בכל אופן, כשכבר אם יש גדר, אז היא לגמרי שקופה, הדק יוצא הוא בפנים, והוא יוצא מחוץ לגדר. זאת אומרת שנכון להיום אתה יכול לראות הרבה מאוד פעילויות שקורות שם של ספורט וכו'. אנשים יושבים מתחת לתקלים וכו' וכו'. זה מרחב ציבורי, שהוא גם בריכה כזה שאתה צריך להיות או מנוי או לא מנוי עליה, אבל אתה יכול להיכנס עליה. לראות החוצה ולראות פנימה. והם השלימו עם זה, עם הרעיון בסופו של דבר? מסתבר. הם ממשיכים להגיע? מפוצץ. תגידי, אמרנו שאת מציגה במוזיאון תל אביב את העבודה שלך שנקראת הגן, בפשטות, שזה באמת חלל אפלולי, כזה המון המון צמחים ושבילים, משהו לילי מאוד, גם בניחוחות שלו, גם בסאונד ששומעים, זה באמת נשמע כמו להסתובב באיזה, לא באיזה, להסתובב בגן בלילה, זה מה שזה. משהו מאוד מיוחד, שככה מחכה בתוך אחד החללים הגדולים של מוזיאון תל אביב. זה לא ממש תערוכה, אפשר לקרוא לזה תערוכה, נכון? זה כמו מין, לא יודע, עשית מין cut and paste של גן לתוך בניין. אז אתה לשאול אותך קודם כל, למה עשית את זה? זה עבודה מדהימה. כי זה התאפשר לי. אבל כן, אוקיי. אמרת לי שזה גם חיכה הרבה זמן בתור, נכון? כאילו העבודה, כאילו, לא? בגלל המלחמה וזה, או ש... כן, לא, כן, זאת אומרת, זה התחיל מלפני המלחמה, אבל מה בעצם, מה העניין? כאילו אפשר להיות בגן בחוץ, לא? למה צריך להיות בפנים? לגמרי. זה לא מנסה להתחרות בשום דבר. קודם כל, נתחיל מזה שאני חושבת שזאת לא תערוכה. אני חושבת שזה גן בתוך המוזיאון, מוקף בקירות של המוזיאון, על גלריה שהיא בגודל של 500 מטר מרובע, ואם אנחנו בהגה של מקצועית, נקרא לזה חצי דונם, של גן שבאמת מורכב מגבעות מלאכותיות וצמחייה מלאכותית, צמחי משי, צמחי פלסטיק, צמחים מיובשים וצמחים שעברו סטריליזציה מאותם אלה שאנחנו אספנו מהשדות, אנחנו ליקטנו מהשדות. ובסך הכל זו הייתה עבודת ליקוט, אם זה מהחברות שמביאות את הצמחייה המלאכותית מסין, אם זה ליקוט מהחברות שעושות את הייבוש הכזה, שמוכרים אותם בתור צמחים מיובשים ככה לקישוטיות כזאת בבית, ואם זה הלקט, כמו שאנחנו מכירים אותו מהשדות, והעצים משולי הפרדסים שנעקרו. הזמן הוא זמן, מה שרציתי לעשות שם זה באמת לייצר גן שהוא לא תפורה של גן, שהוא לא מטאפורה של גן, שהוא לא סימבול לשום דבר, אלא הוא גן, שאיתו רציתי לבדוק כמה דברים. אחד מהם זה העניין הזה שזה לא גן שיש לו טריטוריה, או מיקום גיאוגרפי, או טרנד, או סממנים תרבותיים, זה לא גן יפני, זה לא גן מדברי בהכרח, זה לא גן ים תיכוני, זה לא גן פרסי. זה גן
שמנסה לתפוס רגע, אם יש את הדבר הזה שנקרא מהות הגן. זאת אומרת שלא משנה מאיפה תהיה, גם אם אתה צרפתי עם הגנים היותר מדויקים, גזומים, או האנגלי עם הגנים היותר טבעיים, אתה תיכנס לשם בפתח, אתה תגיד, אתה לא תוכל להגיד, לא, זה פיל. זה גן. במקרה הזה, כמו שאפשר להגיד על פיל שהוא פיל. אז זאת הייתה הכוונה, לנסות להבין מה כל כך מעניין אותי הגן, בתור איזשהו, כאילו אתה הכי זהיר של הפרקטיקה, של האדריכלות נוף, שמזה אני כל כך לומדת. אם דיברנו מקודם על עצים, הגן הזה שמתחילת דרכו היה מקום פרודוקטיבי, מקום שאתה אכלת ממנו, אתה התקיימת, שרדת, כי הוא גם הגן עליך מפני החוץ, אבל גם יכולת לשבת מתחת לעץ, לשבת, להתבונן סביבך, לעשות מדיטציה, לא בדיוק מדיטציה, אבל אתה יכולת לשבת מזה, להריח את הריחות הנפלאים, להרגיש את הרוח שמלטפת אותך, או לגשם שדווקא היה תופס אותך. אבל הדבר הזה הוא בעיניי כמו סוג של קפסולת, שמשם לוקחים את הכל. לטובת המקצוע, חסרה לי פתאום המילה כזאת, מין איזה... גרעין. גרעין חיים כזה, שהוא מתפתח להמון כיוונים, ומאוד קשור... כן, זה הבסיס, הגן? בעיניי, בשבילי, כן, אני מרגישה התחלנו בגן העדן. גם החיים התחילו בגן העדן, לפי כמה אסכולות. כן. אז כן, אני חושבת שגם אם זה סיפור טוב, או זה מאוד, זה סיפור מארגן בשבילי. שזה מעניין שאחרי כל הסיפור הזה עם העצים והאדריכלות הזה, בסוף כל העבודה הזאת עם צמחים לא אמיתיים. כן, טוב, אבל מה שקרה, מה שבאמת, זה לא, קודם כל, זאת הייתה כוונה מאוד מסוימת, כי אם אני במקום גיאוגרפי מסוים, ואני תחת כיפת השמיים מחויבת לקרקע, רוח, מים וכו', ומה יכול לצמוח ליד מה, אני תמיד מתייחסת אל המקום עצמו, שזה נפלא ונהדר. זה אינסיטו. מה שהתאפשר לי בתוך הגן הזה, זה להגיד, אני לא מתעסק עכשיו רק במה אני יכול, אבל איך הייתי רוצה, מה אני מדמיין. זה סוג של איזו הגזמה של הדבר הזה, שנותנת לי לבדוק. כי יחד עם זאת, הזמן הוא אפלולי, אבל למי ששואה מספיק זמן, אני חושבת, הוא מרגיש בעצם שאנחנו מדברים על בין 40. זה רגע לפני השקיעה, זאת השקיעה ואחריה. והזמן הזה של השקיעה, בעיניי, הוא זמן בין 40, הוא הבין לבין, שאותי מאוד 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 מעניין, כי אני מרגישה ששמה קוראים הדברים, בין לבין, אז בתחילת הדרך עניין אותי מאוד, מעניין אותי תמיד, אבל כאילו שזה, היום אני קצת מגדירה את זה אחרת, אבל העניין הזה של בין הדימוי לדבר עצמו, בין הדבר עצמו לדימוי, וכל מה שקורה ביחסים האלה, במרחב הזה שבין הדימוי, בין הדבר עצמו לדימוי שלו, וכו'. הזמן הזה של בין 40, שהוא נע בין המלנכולי לרומנטי, וכל מה שאתה רוצה להכניס בדרך, בתוך הסיפור הזה, מאפשר לי עוד יותר התכנסות וניסיון להבין את הגן כמו state of mind. אני לא עסוקה, אני עסוקה בדבר עצמו, ובתהייה הזאת, מה זה הדבר הזה, ובתהיות שעוברות לי, בטכניקה הזאת של הטרומפ-דיי, שהשתמשתי בה הרבה מאוד, כי לשים ורד ממשי, שלא צומח באותו זמן עם איזה קקטוס מפלסטיק, ולידו איזה קנה מהליקוט, או אשכולית מהפרדס, מה? כאילו... אבל ניסיתם לעשות את זה ככה אני לא הבנתי, נגיד, בהתחלה, שזה צמחים מלאכותיים. מצוין. אוקיי. זאת הייתה הכוונה, או שרצית, כאילו? לא, זה שאתה לא הבנת, זה מעורר ספק, אתה מתחיל לבדוק, אתה מתחיל לשאול שאלות, אתה מגלה, אתה גם אחר כך שואל למה. תראה, רק מהדבר הזה, כבר יש לנו פה מהלך שלם, שלא משאיר אותנו מנותקים ואדישים. זה באמת אחד הדברים שאני...
מקווה, אני רציתי להזמין, ואני מקווה שזה מזמין, להיכנס למרחב הזה, להרגיש שאפשר גם ללכת לאיבוד בלי לאבד את הדרך, ויחד עם זאת, לא לדעת, רגע אחד לא לדעת, הנה לא ידעת, ובכל זאת, מהאי ידיעה הזאת יכולים לקרות כל כך הרבה דברים, ואם אני מרגישה שאנחנו מאוד אסירים של הלדעת שלנו, הראש שלנו כזה, הבית צוהר של עצמנו. את אומרת, אפשר גם לא לדעת. אפשר גם לא לדעת. זה מה שאת אומרת. נכון. בכלל, אני חושב את מדברת על הגן, וזה באמת פותח לי ככה צ'קרות, ואני אנסה לחשוב כאילו, מה הגן שאת אוהבת בישראל? באיזה גן את אוהבת להיות? בתל אביב, בכלל? מה הגן החביב עלייך? אני בזמן האחרון, בשנה האחרונה, עובדת עם קבוצה של אנשים על רמת הנדיב, אז נזכרתי כמה אני אוהבת את הגן הסו-קולד צורפתי הזה. אז זה גן שאני מאוד מאוד אוהבת. ובתוך עיר? זהו, בתוך עיר אני בדרך כלל אוהבת את כל מה שצומח בין המרצפות ומתחת למרזבים ומתחת לטפטוף של מיזוג אוויר. כן, את העשבים האלה? את העשבים האלה. מאוד אני אוהבת את העשבים האלה. כי אני חושבת שהם התשובה האמיתית לטבע בעיר. אז אני באמת מאוד מאוד אוהבת את זה. אנחנו בזמנו, לפני שנים, בעצם שיקמנו, חידשנו את גן מאיר, ועזרנו לו לא להפוך להיות רק גינה על גג של חניון. מאז הוא עבר, הבאנו אותו למצבו הכי מקורי שהיה, הכי קרוב לעבודה של אברהם קרוון, שהיה הגנן הראשון של תל אביב, שעשה גם את גן העצמאות וגן הנביאים, עבודה נפלאה. אני חושבת שמאז קצת הלכנו והידרדרנו, ויותר אנחנו רואים גינות ציבוריות פונקציונליות כאלה ואחרות, אבל את הגן במשמעות הזאת היא הפואטית פונקציונלית, זה לא רק פואטי, זה גם מאוד מאוד פונקציונלי. לא, כי יש משהו שהוא הולך ומאבד קצת את הפואטיקה, אני חושב על גנים אפילו בתל אביב, כן, שיש איזה מין משהו שקיבל איזה מין משטור במהלך השנים, אולי זה גם משהו שקשור לחולדאי, כאילו של ליצור איזה מין, להעיר את הכל, לחשוף את הכל, שלא, כאילו לוותר על הסוד, אם מדברים על סוד הגן הנעלם, אז בבקשה בלי סוד, כאילו בואו נעשה את הכל נורא straight forward, ופתוח וזה, אני חושב על הגנים, אז זה נכון שפעם הגנים גם בתל אביב, אולי גם יותר מוזנחים, ואולי גם היו פחות בטוחים, ואולי גם היה לא בטוח להסתובב בהם בלילה, והיום כן. הרצח הראשון בתל אביב נעשה בגן מאיר. באמת? כן. בבקשה. נכון. אז אני אומר, זה לטובת העניין, ומצד שני, זה באמת איבד את הפואטיקה באיזשהו מקום, אם הכל ככה נהיה... אין לי אלא להסכים איתך, אני מתעסקת בזה הרבה מאוד, בשאלה הזאת, זה הדבר והדבר, אני חושבת שכמו שהחיים שלנו נהיים יותר ביוקרטיים, ויותר אדמיניסטרטיביים, ויותר, תמיד אני אומרת, היום בונים ערים חדשות, או שכונות חדשות, לפי אקסלים, ולא, זה בסוף מה שקובע, זה האקסל, שקשור למידות רווח וכדאיות וכולי. אז כן, אני חושבת שזה נורא יפה הגדרת את זה, אני חושבת שבאמת נעלם הסוד, אני חושבת שזה אותו סוד שאני מנסה מחדש להבין אותו, או להבין לאן הוא נעלם, או לחשוב שאי אפשר בלעדיו, ולהציע אותו מחדש כאופציה בגן של מוזיאון תל אביב. יעל בוריה, אני רוצה להגיד לך המון המון תודה על השיחה הזאת. ותמשיכי לעשות פרויקטים מרתקים ומועילים למרחב הציבורי של כולנו. אני רוצה להודות לכם שהאזנתם, חפשו את כל הפרקים הקודמים, הבאים וכן הלאה בפלטפורמות העסקתים שלכם. אני איתי כץ, להתראות. האזנתם לטי טיים, כל מה שמרגש בעולם העיצוב.